לא רק האלימות, גם השחיתות מכרסמת ביסודות הדמוקרטיה. המלחמה בשחיתות היא אינטרס משותף של כולנו. שחיתות זה ריקובון שאוכל את החברה מבפנים. נמשיך להילחם בה בכל הכוח. מען הדמוקרטיה הוא מאבק של כולנו. וככל שהדמוקרטיה חזקה יותר, כך האפשרות לשחיתות קטנה יותר. ולכן עלינו להתאחד ביחד סביב המאבקים האלה. נלחמים למען ישראל נקייה משחיתות. אני גאה להיות יושב ראש סיעה, שלאורך כל הקדנציה הדגל שלה היה חיזוק שלטון החוק, ובעיקר חיזוק האיזונים והבלמים שימנעו את עריצות השלטון שמעודד שחיתות וסקטוריאליות. שחיתות היא לא גזרה משמיים. לכל אחד מאיתנו יש תפקיד כדי למגר את התופעה הזאת. התפקיד שלנו במערכת הציבורית הוא לשרת את הציבור, לא לשרת את עצמנו. הציבור צריך להשמיע קול במאבק נגד השחיתות. כשהציבור ישמיע קול, גם נבחרי הציבור יאלצו לשמוע ולשנות. מאבק בשחיתות היא אבן יסוד למדינה מתוקנת ששומרת על זכויות אזרחיה ואין להרפות מכך. מאז שנכנסתי לכנסת אני נאבקת כל יום בשחיתות שפשוט השתלטה על המערכת הפוליטית, אבל יש לנו את הכוח לנצח את זה. בכל פעם שאנחנו מתגייסים ביחד, אנחנו מנצחים. השחיתות היא אויב שפוגע בכולנו. היא פוגעת בכלכלה, פוגעת בסולידריות החברתית ועלולה אפילו לעלות בחיי אדם. אנחנו נמשיך להילחם בשחיתות כי זו מלחמה קריטית וחשובה למען עתידה של מדינת ישראל. שינוי בידיים שלנו. אנחנו כולנו נלחמים בשחיתות.